החדשות הכי מעניינות שהיו בוול סטריט ב-24 שעות. נדבר על פוטבול, נדבר על אוקראינה שמכירה בביטקוין, נדבר על תום בריידי, ג'יזל והפרסומת החדשה שלהם ואיך היא קשורה בכלל להשקעות שלנו. נדבר על מארה ועל ראיות ורות שחוזרת לחיינו. מוכנים לזה? קדימה. מתחילים. מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים לערוץ, אני מיכה מאמריקה מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, זו דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות. ביוטיוב, באותו ערוץ יוטיוב המדהים שלנו שגדל ואנחנו כבר אוטוטו 3,300 צופים רשומים שזה פשוט פשוט מדהים. כרגיל, אם אתם שואלים את עצמכם איך נרשמים, לוחצים על כפתור הסאבסקייב, מיד אחרי זה יופיע פעמון, בפעמון מסמנים הכל, ואז כל בוקר כשאני מעלה וידאו, או במהלך היום, או כשיש לייב, או כל דבר אחר, אתם מקבלים התראה. את ודרך אגב, אם כבר אנחנו מדברים על התראות, וכבר נקפוץ ישר ללייב, ביום שישי... רבע שעה לפני פתיחת המסחר אני מתכוון לעלות ללייב שבו נעבור קצת על ההתראות שמתקבלות בפתיחת המסחר נראה קצת גרפים נבין מה קורה עם הדאו ג'ונס עם ה-SNP וכולי תוכלו לשאול שאלות ונראה הכל בלייב תוך כדי החצי שעה, שלושת רבעי שעה הראשונה של המסחר. ואם נחזור לערוץ המדהים שלנו, כמובן יש בו מעל 160 וידאוים שונים בנושאים שונים, בפלייליסטים שונים, בהרבה מאוד דברים. ואם אתם רוצים לשדרג ולקחת את הטריידינג שלכם או את ההשקעות שלכם, לרמה הבאה אתם מוזמנים לדיסקורד שלנו שבו אנחנו מדברים על כל מה שאתם רוצים. שאלות על גרפים, שאלות על, על השקעות, על טריידים, על הצלחות. על התלבטויות וכמובן גם מקבלים התראות. ואיך מצטרפים לזה? הולכים לאתר הפטריון שהלינק יופיע פה בתיאור. בוחרים את הקבוצה שמתאימה לכם בהתאם לאופי ההשקעה שלכם ואז כמובן הדיסקורד ייפתח בפניכם ותוכלו אה, להשתמש בערוצים השונים ובכלים השונים וכמובן בעיקר בקהילה שתתמוך אתכם ותאפשר לכם לשאול שאלות שתמיד עניין אתכם לשאול ולא היה את מי. אוקיי, בואו נתחיל בחדשות. אז דיברנו על הלייב סטרים בואו נדבר על ג'יזל. וטום בריידי. למה אני מדבר על ג'יזל וטום בריידי? לא כי הפוטבול מתחיל בעוד אה, כמה שעות, אלא בעיקר כי ג'יזל וטום בריידי מצטרפים לסטף קרי, שראינו בווידאו אתמול או שלשום, ובעצם הופכים להיות גם הם מפרסמים של פלטפורמת קריפטו חדשה שנקראת FTX. כמובן הם עושים את זה בצורה הומוריסטית, היא שואלת אותו אם הוא יודע אם שהגיע הזמן, והוא אומר אני עוד לא פורש. אל תדאגי, כן, הוא קווטרבק כבר בין 44 לדעתי, 45, אבל הוא עדיין לא פורש והוא משחק. ולמה זה רלוונטי, נראה עוד מעט כשנדבר מה משחק הפתיחה ואיך זה משפיע על ההשקעות שלנו. אבל לפני זה, הבנק האירופאי הודיע הבוקר, בעצם הבוקר שלי, שזה אתמול שלכם, שהוא מתחיל לצמצם לאט לאט את רכישות האג"ח. לכאורה, הקורונה מאחורי אירופה, אבל במקביל, באותה נשימה, גם הבנק האירופאי אומר, תראו, אבל הדלתא וריאנט, לא בטוח שהפתיחה מחדש תקרה כל כך מהר. אז למה כבר מצמצמים ולא מצמצמים? זה כנראה הרבה יותר קשור למדיניות המוניטרית שקיימת, והמורכבות הפיננסית שקיימת באיחוד האירופי, פחות קשורה לעובדה שזהו הקוביד מאחורינו, אבל כן, זה סימן לכאורה לבנק המרכזי האמריקאי, ל להגיד, אוקיי, גם אתה יכול לצמצם את רכישות האג"ח, וזה... נתון מאוד חשוב, עוד משהו למניה שהרבה אוהבים להיות מושקעים בה וזה ביונד מיט או בי וואי n די, ביונד מיט ומקדונלד בעצם משיקים נקרא לזה את המקפלנט שזה מקפלנט סנדוויץ' באנגליה ואירלנד שבעצם הבשר בו הוא בשר של ביונד מיט שהוא לא בשר שנעשה עם עופות במקרה הזה כי זה בטעם של עוף אז כמובן לביון מיט זה קצת עזר במסחר במניה, אבל היא כרגע בעיקר מושפעת מהשורט סקוויזים ומכל מיני תנועות, אבל זה ביון מיט ומקדונלד, אני יודע שהרבה פה אה, מחזיקים במניה כחלק מההשקעות שלה. אוקיי, דיברנו על פוטבול. היום בערב שלי, אתמול שלכם, יום חמישי, שמונה ועשרים בערב, משחק הפתיחה בין דאלאס קארבויז לטמפה ביי, בקנירס, למה זה חשוב לנו? אז קודם כל בו רגע, בוא נבין שתי הקבוצות האלה. טמפה ביי בקנירס, הקבוצה שזכתה בסופרבול שנה שעברה, הקווטרבק שלה הוא טום בריידי, שהיה אה, בפטריוץ ועבר שנה שעברה לטמפה ביי, וזכה איתם באליפות, אז זה תמיד הקבוצה שזוכה באליפות היא במשחק הפתיחה. ולמה דאלס קאובויז, אתם שואלים? שאלה מצוינת, הקבוצה לא זכתה באליפויות כבר הרבה מאוד שנים, אבל הסיבה שהיא תמיד כמעט במשחקי הפתיחה זה כי יש לה את הקהל הכי גדול באר אוקיי, אחרי סיפרנו את הסיפור האולי מעניין, או אולי פחות מעניין, כי אנחנו לא כל כך, אה, מי מכם שלא רואה פוטבול, למה זה מעניין אותנו בהשקעות? בגלל דראפטקינג. דראפטקינג, טיקר DKNG, בגלל העלייה, בגלל פתיחת הפוטבול, שפוטבול זה הספורט עם הכי הרבה הימורים מאחוריו, עלתה בחודש האחרון ב-22%. האם יכול להיות שהיא תמשיך לעלות? בהחלט יכול להיות, יש לה רוח גבית. ככל שייכנסו יותר הימורים ומהמרים, ש... ומהמרים, ואומרים שההימורים... השנה היא עוד יותר גבוהה משנים קודמות, מה שאומר שהמניה של דרפטקינג תמשיך לעלות. אם אנחנו בכלל מסתכלים בשנה האחרונה, סך הכל היא כבר הייתה בפיק של 71, זאת אומרת שיש לה עוד לאן להגיע ל-all time high, אבל אין ספק שהעלייה מאזור 43 או 44 דולר, כל הדרך לאזור של ה-63 דולר, עלייה של 42% בחודשיים. עלייה מדהימה, דרך אגב תרשמו לי פה בתיאור אם אתם נכנסתם לטרייד כשהיא הייתה פה בתחתית או גם אתם נבהלתם, דרך אגב אתם יודעים מי לא נבהלה כשדרפטקינג הייתה בתחתית? אותה אחת שמשמיצים ואומרים שהיא כבר איבדה את הקסם שלה, כן כן, קטי ווד, קטי ווד וארקיי כמובן כל הזמן רק הולכים ומגדילים את ההשקעה שלהם בדרפטקינג, יש שיגידו אה בגלל זה המניה עולה, לא, היא עולה פשוט כי יותר ויותר אנשים קונים את דרפטקינג, דרך אגב אם אנחנו מסתכל הם בחודש האחרון עלו כמעט ב-20%, גם הם הגיעו לתחתית של 65 דולר ומאז עלו ל-83 דולר. הבעיה המרכזית שלי שעם שתי, שתי החברות האלה, לא שהן לא צומחות, הן חברות צומחות ואני מאמין בוויז'ן, הבעיה שכרגע, כשנכנסים לדוחות הפיננסיים שלהם, הן משקיעות המון המון כסף בשיווק וזה מוריד להם מאוד מהרווחיות שלהם, ועד שהן לא ימצאו פתרון שהן מצמצמות את הכסף שהן מוציאות על שיווק, הן הופכות להיות חברות שמאוד בעייתי. לראות אותן מצליחות בטווח הרחוק, זה לא אומר שהן לא יצליחו, זה לא אומר שהן לא ישנו מעכשיו לעכשיו את המודל, אבל זה כרגע מה שמעיב, ולכן אני רגע מדליק את נורת האזהרה, אבל אין ספק, עלייה מדהימה. בואו נגיע לאוקראינה. אז אוקראינה מצטרפת לאל סלוודור, וגם היא הופכת את הביטקוין לחוקי. לא ידעתי שהוא לא חוקי מלפני, אבל לא משנה, היא הופכת אותו לחוקי והופכת לעוד מדינה שלאט לאט מאמצת אותו. וכן, כן, אני מכיר את הפאד, את הפיר אנסרטנטי uncertainty ודאות שמפיצים, שאו-טו-טו מדינות יילחמו בזה, וכן, אני יודע שחלקכם חושבים שאפשר לחסום את זה, ואפשר לבטל את הקריאה, ואפשר הרבה דברים. זה כבר קורה. הקריפטו קיים, הדיפיי קיים, כמה מהר זה ישתרש. במערכות הפיננסיות, כמה מהר זה ישתרש בהתנהגות של כולנו, זו שאלה אחרת, חד משמעית הוא קיים, וכל אחד בהתאם לרמת הסיכון שלו, או שלה בעיקר, לתנודתיות, צריך להחליט האם הוא נחשף למטבע או לא. ואם כבר מדברים על נחשף למטבע, אתם, בתיאור, כל הזמן שואלים אותי שאלה מאוד מאוד לגיטימית. מה ההבדל בין מרה לראיות? נכון, מרה וראיות שתי קורות של ביטקוין, שתי מאשרות בלוקצ'יין. ותמיד אני עונה, תקשיבו, הם אח ואחות, הם תאומים שהופרדו בלידתם, לא יודע מה, הם די עושות אותו דבר. והיום, סוף סוף הצלחנו לקבל נתונים. מה זאת אומרת נתונים? ודרך אגב, אם הייתם בקבוצה שלנו בדיסקורד, כמובן, הייתם רואים את זה בחדשות של הבוקר, כן כן, כל בוקר אנחנו מעלים עדכוני בוקר וחדשות, כך שאנחנו מוכנים למסחר באותו יום, שוב, אתם יכולים להצטרף בשמחה. בעצם השווינו בין הביצועים של מרה וראיות נכון לאוגוסט, אז לב! כדי שכולנו נכיר. מרא eh, קרתה במהלך חודש אוגוסט 469.6 ביטקוינים. ראיות, 441 ביטקוינים. כמות הביטקוין שמחזיקים. מרא מחזיקה 6,695 ביטקוינים. תעשו את מכפלה כפול כמה ביטקוין כרגע, 46,300. תעשו את המכפלה כמה כסף היא מחזיקה. דרך אגב, מתוכם היא קנתה בזכות כסף שהיא גייסה 4,800 זאת אומרת שבפועל היה לה קצת פחות כשהיא נכנסה לשנה לעומתה ראיות שגייסה עכשיו כסף כדי שגם היא תוכל לקנות נמצאת עם 3,128 זאת אומרת שמרה כרגע יש לה הרבה יותר ביטקוין אם ביטקוין יעלה, ה-balance של מרה ישתפר ראיות גייסה כסף, אני מעריך שתוך חודש חודשיים שלושה חודש, חודש, גם נראה את ראיות עולה הדבר הבא זה כמה כמות מחשבי הקריאה כמה כוח עיבוד, ככל שיש לך יותר מחשבי קריאה, הסיכוי שאתה תזכה בבלוק, בעצם שאתה תזכה בעסקה הוא גבוה יותר, ואז אתה בעקבות הזכייה בבלוק גם מקבל את הביטקוין חזרה, ככה הם בעצם אוגרים ביטקוינים. אז בעצם אפשר לראות שהם כמעט משתווים, וההש רייט שלהם, כמות או כוח העיבוד פר שעה, אנחנו גם רואים שגם פה הם די שווים. אז בפועל, הם אכן אח ואחות, תאומים, כל אחד שיבחר איך שהם רוצים, ובעיניי ההשקעה בהם... אם צריך לבחור בין זה לזו, בעיקר על בסיס נתונים טכניים, כי בפועל שתיהן כמעט אותו דבר. אז זה מערה וראיות, זה גם, כנראה גם למה מערה עלתה, כל פעם שהביטקוין עולה מערה מושפעת קצת יותר חזק, כי יש לה יותר ביטקוינים בבלנס שיט, ולכן זה משפיע. אז צלמו לכם את זה, או תצטרפו לדיסקורד שלנו, ואז יהיה לכם זמין כל הזמן, ואתם יכולים לראות את זה פה. אוקיי, רוס גרבר, שאנחנו רואים הרבה מגרבר קוואסקי, מודה לטזלתים. למה הוא מודה לטזלתים? כי הריבון הזה ה מדהים במסירות לטזלה, בכלל לא מדברים על הרבעון הבא שהוא בכלל הולך להיות עוד יותר חזק, בקיצור הולכת להיות תנופה מטורפת, כמובן יסבירו לנו למה לא כדאי וכולי, אבל אני חושב שהרכבת הזאת כבר מזמן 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 יצאה מהתחנה, אתם רואים את רוס, אנחנו רואים אותו הרבה פעמים בערוץ, ודרך אגב שימו לב, היום, היום, ואתם תראו את הווידאו, אני מעריך שאני אעלה אותו בשבת, אז שימו לב, במשך שעה ניהלתי שיחה אמיתית, זה לא סקרין, זה לא פוטושופ, אמיתית אמיתית. עם רוס גרבר ועם אייל שמולביץ' מגרבר קווסקי דיברנו על השוק ודיברנו על הבועה אם יש בועה או אין בועה ואם יש התרסקות ועל קריפטו ועל טזלה ועל מניות ואפשרויות השקעה בקיצור stay tuned, יהיו בעצם שני וידאויים כנראה אחד יהיה באנגלית מלא לכל השיחה והשני אני אנסה לדובב שיחה, את השיחה, נראה איך אנחנו נעשה את הגרסה העברית, אז תהיו מוכנים, זה יעלה כנראה בשבת, מאוד מאוד מעניין. ודרך אגב, אם אתם רוצים אפילו לעשות מחקר לפני, גרבר קרוסה, כי זה האתר שלנו, אפילו E.T.F. ונדבר על ה-E.T.F, נדבר על תעודת סל, נשמע למה כדאי להשקיע בתעודת סל, מאוד מאוד מעניין, אני ממליץ לכם, הייתה שיחה מאלפת. ג'יבו! כמה פה כתבו לי בתיאור, דבר על ג'יבו, דבר על ג'יבו, למה ג'יבו עלתה? אז ג'יבו עלתה ביום חמישי כמו שאומרים בקופה ראשית, שאפו גדול לכל מי שהשקיע בה, לכל מי שהחזיק בימים הקשים, בתקופה הקשה. ולמה היא עלתה 37%, אתם שואלים? כי היא ושברון החליטו uh, לעבוד ביחד על Sustainable Aviation Fuel Investment. בעצם ג'יבו, מה שהיא עושה, היא, היא משקיעה בדלק שהוא דלק, איך נקרא לזה? דלק ירוק? למטוסים וכולי, וכנראה גם לאזורים אחרים. ועסקה כזאת היא כמובן... מכירה בדברים שג'יבו עושה ויש סיכוי שזה, בוא נחזור חזרה למניה, יש סיכוי ונסתכל ברמת השנה האחרונה, אם היא כבר הייתה בפיק, בשיא ההייפ של 2021, היא הייתה באזור 14 דולר, יש סיכוי שהיא תתחיל לתקן כלפי מעלה, יש לה כמובן פה כמה התנגדויות באזור ה-8.99 או 9, 9 דולר וכולי, אבל אין ספק שזה בשורות מאוד מאוד חיוביות למשקיעים בג'יבו, אז כל הכבוד למי שהשקיע. בואו נדבר על קריפטו, בואו נסתכל מה קורה עם הקריפטו, וכן, אני אתחיל להוסיף את הטבלה הזאת כל פעם שאנחנו עושים סקירות כדי שקצת נדע. אז ב-24 שעות האחרונות הביטקוין סך הכל מוצא את עצמו, הוא מוצא איזושהי תמיכה ומתחיל לשפר עמדות. האתריום, קצת פחות, אבל שוב, זה אחוזים מאוד מאוד נמוכים. אנחנו רואים את הקרדן הקרדנו בכלל עובר, אחרי שהוא צנח קצת, עובר חזרה התייצבות, עלה ב-4%. B&B גם כן, וכל שאר המטבעות יחסית יציבים. פולקדוט עלה ב-7.8 ש... וכמובן יש מטבעות קטנים יותר כמו אלגו, תראו מה זה, 44% ב-24 שעות ו-112% בשבעיים האחרונים, כל מטבעות האלט, אני אתחיל לעשות סקירות קצת יותר נרחבות עליהן, אז מאוד מאוד מעניין מה שקורה בשוק הקריפטו. והגיע הזמן לדבר על רות. אתם זוכרים את רות מרות ואדי לפני כמה שבועות, שקיבלנו התראה, אז שוב, אתמול או שלשום, כשאתם רואים את הווידאו הזה, ב-12.25 ואתם יודעים מה, שנייה לפני שאני מדבר על ההתראה. התאריך שאני מראה את כל הדברים האלו הוא מאוד מאוד חשוב, כי חלק מהדברים הם באמת תלויי זמן, אז תמיד תשימו לב לתאריך. אז רות, התקבלה אתמול ב-12.5 התראה שהושקעו 164 אלף דולר, בואו נוסיף את העט, כי אני זוכר שאתם אומרים לי שלא רואים, ותמיד אני מעלה את זה באיחור, אז בואו נעלה את זה תוך כדי. הושקעו 164 אלף דולר ברות, שהיא הולכת לעשות עלייה של 25 אחוז, וב� 164 אלף דולר, זה קרה אתמול, שהיא תעשה עלייה של 25 אחוז ובדיסקורד התחילו שאלות, נו, הגיע הזמן לחזור לרות ואני הייתי האמת מאוד הססם. אה, אמרתי שנראה לי שהטוטל שה פרימיום הזה הוא יחסית קטן ואנחנו יודעים אה, שהיא יודעת, היא צריכה לקבל יותר ווליום כדי לעלות והיום, גם פחות או יותר באותה שעה ב-11:52 שוב, שבע וחצי, שוב פעם 206 אלף, עלייה כבר של 13 וחצי, כי היא כבר התחילה לעלות, ואז אני יכול להגיד לכם שחלק מחברי הקבוצה, כולל אותי, החלטנו להיכנס ולרכוש מניות של רות. עכשיו אתם שואלים את עצמכם, למה רות עולה בכלל? למה? היא כבר עלתה פעם אחת, היא ירדה, היא עולה, למה היא עולה? והסיבה היא, כמו שמוטלי פול כותבים, why shares of רות are rising today, והאמת, אני מאוד אהבתי את ה... את ה... זה איפה? כתוב להם? לא, לא כתוב. אה, בעיקר... בגלל שורט סקוויז. למה שורט סקוויז? 30% מהמניות, מהפלואוט הקיים של רות נמצא בשורט. השורטיסטים רוצים להרוג את רות, ואנחנו רוצים שהיא תטוס כלפי מעלה. אז יש פה מאבק. בואו נראה האם ה... השורט סקוויז יעבוד. שורט סקוויז, למי שלא זוכר, המשמעות היא, בואו נחזור, בואו נשים רגע את רות על גרף. נעלה את גוגל פייננס, אני אסביר רגע מה זה שורט סקוויז. ו... האמת הוא עוד לא באמת התחיל כמו שאתם יכולים לראות כי היום היא רק עלתה בחמישה אחוז והיא בשש שישים ושתיים לפי ההתראות היא יכולה להגיע לשבע וחצי מה זה שורט סקוויז? שורט סקוויז זה בעצם מצב שבו המשקיעים הכבדים השורטיסטים רוצים שהמניה תרד בוא נאמר נגיד חזרה לחמש וחצי והם שמים הרבה מאוד כסף כדי שהיא תרד הם בעצם לווים מניות מהשוק ומחליטים להוריד את המניה ברגע שהמניה מתחילה לעלות כמו שהתחילה היום, וככל שייכנס יותר ווליום היא תתחיל, הם מתחילים להפסיד כסף. כשהם מתחילים להפסיד כסף, אף אחד לא רוצה להפסיד כסף, ומה שהם עושים מתחילים למכור את הפוזיציות שלהם, או לסגור את הפוזיציות שלהם. מה שאומר, שאוטומטית יש מישהו שקונה. יש מי שקונה, ערך המניה עולה, ערך המניה עולה, הם נבהלים עוד יותר, מוכרים עוד יותר. מניה עולה. וזה נקרא עכשיו, קורה בכל מיני מניות, זה ב... זה הסיפור המפורסם של AMC, של GME. של האחרים, כמובן אחוז השורט היה שם יותר גבוה, וכמובן גם בימים האחרונים זה קורה עם קלוב, קלובר הלף. גם הוא, אמנם היום הוא ירד, אבל אפשר לראות את הקפיצה הזאת שהוא עשה לפני כמה ימים, מ-8.68 ל... תוסיף שניים, זה עשר נקודה משהו, עשרים וחמישה אחוז ביומיים, למה עשה את זה קלובר? גם כן שורט סקוויז, השורטיסטים מורידים, האנשים האחרים מכניסים כסף, השורטיסטים מקפלים, וככה זה עולה. אז זה שורט סקוויז, אני אחזור לרות. האם רות תשחזר את סיפור האהבה שהיה לה איתנו? ובאמת תספק לנו תשואה של בין 13 ל-25% אחוז, אני לא יודע, אבל אין ספק שזה נראה מאוד מעניין וכן, הנה גם אתם ביוטיוב שביקשתם ממני בתגובות תיתן לנו כל מיני דברים מעניינים זה חלק מהדברים המעניינים דרך אגב, בדיסקורד שלנו יש הרבה מאוד התראות שהן לאו דווקא כאלה מלהיבות לפעמים זה לקנות סיילספורס uh, לפעמים זה לקנות מניות כמו נייקי, ולפעמים זה דברים אחרים שהם לאו דווקא המשוגעים. פה בערוץ אני מביא את הדברים המשוגעים, הם קצת יותר ציוריים, כי אני בטוח שהם הרבה יותר מעניינים מאשר לראות את אמזון עולה בחצי אחוז. פחות מעניין. אז זאת הסיבה למרות. עוד לא קרה מה שקרה, תהיו ערניים, יכול להיות שבבוקר היא בכלל תפתח ב-4, והשורטיסטים ניצחו, ויכול להיות שהיא תפתח ב-10, ואז כל מי ששם עליי את הכסף ירוויח. אני לא יודע, אנחנו נראה את זה, תצטרפו אליי ללייב מחר ותוכל גם פרספקטיבה אחרת. אני מזכיר לכם, אני לא יועץ פיננסי, אני רק דמות ביוטיוב, ולכן זה שילוב של חדשות, וגם קצת בידור והנאה לסוף השבוע. אז אם נהניתם, אני ממש אשמח, תפרגנו בלייק. כמובן, תחשבו לי פה בתיאורים. יש מניות שמעניינות אתכם, שאני אדבר עליהם, שאני אסתכל עליהם, שאני אחשוב עליהם, שאני אולי אדבר עליהם. דרך אגב, ג'יבו, אתם ביקשתם בתגובות. כמובן, החדשות של הבוקר בדיסקורט זה כבר הופיע, אבל יכול להיות שלא הייתי משתף את ובלייבסטרים, היום כשאתם רואים את הווידאו הזה, רבע שעה לפתיחת מסחר, לייבסטרים, נפתח ביחד את הבורסה, נצלצל בפעמון, בקיצור, יהיה מעניין. אז כרגיל חברים, עד הווידאו הבא, יאללה ביי.